ואני חושב שהבחירות האלה לא יקדימו, אלא אם כן המפלגות הקטנות יסוכם איתם מראש מה הן מקבלות אחרי הבחירות. כמו שהיה בפעם הקודמת. לא, יותר מהפעם הקודמת. ממש ידעו מי מקבל מה. ולא משנה מה מספר המנדטים שום. אז הליכוד יכול לקבל בשקט 40 מנדטים, שכל אחד מהקטנות מובטחת לו המשרה שהוא רוצה. השאלה איך שומרים על דרי. שמעת מה המודל? לא משנה כמה מנדטים יהיה לליברמן, לא משנה כמה מנדטים יהיה לדרי, הם ידעו באיזה משרדים הם אמורים להיות משובצים, ואם יהיו להם מנדט אחד יותר מנדט אחוז החסימה. לא ידעו מה הבחירות. בתנאי שדרי עובר את אחוז החסימה. הוא יעבור את אחוז החסימה. כי נוריד את אחוז החסימה? לא, הוא יעבור בכל מקרה, אבל עדיף להוריד, אז הוא יעבור בטוח. הפעם אתה אומר, זה לא יהיה מוכחש, זה יהיה על השולחן הסכם כזה. ברור, כי אנחנו לא יכולים ללכת לבחירות, לא במצב של בעיה ביטחונית כמו שיש היום. אבל גם לא במצב שאנחנו מקבלים 40 וכולם יורדים ל-4-5. על מנת שהם ימליצו ואי אפשר, צריכים 61, הם צריכים לדעת מה הם מקבלים. ואז הם ייתנו הסכמה ואז יקדמו הבחירות. לפני זה לא יקדמו, לא הבחירות לא יקדמו. זה מעניין. אלא אם כן יהיה איזה משבר כזה שכולם בתוך הקלחת ואין מה לעשות. זה מעניין מאוד. קיבלתי הערה משבוע של הקואליציה, למה אתה אומר את זה? אז אני לא אגיד את זה. אוקיי, חבר שלי ביקש ממני, אבל... מה לא תגיד? שזה לא יהיה ב-19? לא יגיעו לנובמבר 2019, זה ברור שלא יגיעו. אבל בתחילת 2019? אני מאמין, במרץ. אז לא אמרתי כלום, שלא יבוא לי בטענות. פתחתי את היומן, רשמתי לי במרץ 2019. נראה לי. בחירות שנדע להתכונן לעניין הזה.